שלום תלמידי איזי ווי, בואו נראה את השאלה הבאה. מה איזי זיהוי שלנו בשאלה? מספרים לנו על מספרים שהם עוקבים וחיוביים ושואלים על הפרש בין סכום שלהם לסכום אחר. כלומר אנחנו מבינים שזוהי שאלה של תכונות מספרים. במקרה זה אחת הדרכים היותר מהירות לפתור את השאלה היא פשוט להציב מספרים נמוכים. אמרו לנו ש-A, B, C ו-D הם מספרים עוקבים וחיוביים. ניקח את המספרים העוקבים החיוביים הכי קטנים שאנחנו מכירים. עבור A, B, C ו-D נוכל לקחת את 1, 2, 3 ו-4. שאלו מה ההפרש בין סכומם לבין סכום של 4 מספרים אחרים. אז הסכום שלהם 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 הוא 10. מה לגבי הסכום של A, A מינוס 1, B ו-C? אז A הוא 1, A מינוס 1 יהיה 0, ו-B ו-C הם יהיו 2 ו-3. סכום של 0, 1, 2 ו-3 הוא בעצם 6. 10 פחות 6, קיבלנו שהתשובה היא 4. לכן נסמן את תשובה מספר 2.